בעבר דיווחנו כאן על הדיכוי האלים של ההפגנות שנערכו נגד תוכנית פראבר. אחד העצורים, מוחמד אלי פייסל, שוחרר בעסקת טיעון רק בשבוע האחרון, לאחר 79 יום במעצר עד תום ההליכים. פעיל אחר, רזי נבולסי, תושב חיפה, נעצר לאחרונה בחשד להסתה לאלימות וטרור, ובתמיכה בארגון טרור. החשדות התבססו על חומר סודי, שהתברר במהלך הדיון כסטטוסים בפייסבוק. לאחר שבוע במעצר שוחרר רזי למעצר בית. דיברנו עם עורך דין חסן ג'ברין, שייצג את רזי בדיונים בבית המשפט. ניסינו להסביר לבית המשפט השלום המחוזי בחיפה שלא עוצרים על עבירות כאלה. מדוע לא עוצרים על עבירות כאלה? כי בדרך כלל הפרסום לא יוצא מנקודת הנחה שאם המפרסם יוצא היום מבית המעצר, מחר יהיו הפגנות ויהיה מרד במדינת ישראל. כי לא מדובר במנהיג פוליטי, אדם מן השורה. בית המשפט השלום וגם המחוזי לא הבינו את זה וגם לא קיבלו את העמדה הבסיסית שלנו. שאנחנו כסניגורים זכאים לקבל את החומר שמיוחס לו. הרי מדובר בעבירות של פרסום. בית המשפט סרב לבקשות האלה ואמר וציין שכאן מדובר בחומר חקירה ולא נעביר אליכם. אמרנו איך אפשר להתגונן. אנחנו לא מבקשים לדעת שיטות החקירה. אנחנו לא יודעים, לא רוצים לדעת איך המשטרה תנהל את החקירה. אנחנו רוצים לדעת מה פורסם, מה מיוחס לו בעניין הפרסומים. עורך דין ג'ברין טוען שהתיק חושף אפליה במערכת המשפט הישראלית נגד האזרחים הערבים. מקרים קשים של הסתה גזענית נגד ערבים לא נחקרים, גם לא מקרים שמדובר בהם במובילי דעת קהל, כמו רבנים או פוליטיקאים, ועל אחת כמה וכמה לא כשמדובר באזרחים מן השורה כמו רזי. התיק הזה חושף את האפליה המובנית בעבירות ביטוי נגד האזרחים הערבים. יש מקרים שהגיעו לבתי משפט בירושלים וגם הגיעו לבית המשפט העליון על פעילים מהימין הקיצוני שקראו בטלוויזיה בערוץ 10 למשל אחד מהם שמברך את ברוך גולדשטיין והלוואי והיו גולדשטיינים רבים והוא זוכה, קודם כל הוא לא נעצר והוא גם זוכה בגלל שבדיבור שלו לא נאמרו דברים מפורשים כמו אני קורא ליהודים להרוג ערבים. קריאות להסתה לאלימות נגד ערבים בפייסבוק הם מלא. ואנחנו גם לא מגישים תלונות כי אומרים חופש ביטוי בכל זאת. ואם אנחנו מתנגדים ברור לתוכן, אבל יודעים שאין תועלת במעצר. כי המעצר הוא, אין עילת מעצר, אין הצדקה למעצר. המעצר של הפעילים הפלסטינים בעלי האזרחות הישראלית, יחד עם הדיכוי האלים של ההפגנות, מעלה תהייה לגבי מידת החופש הפוליטי של פעילים ערבים בעלי אזרחות ישראלית. אם המשטרה רוצה למנוע את הערבים להפגין ולכתוב דברים בפייסבוק, אני הייתי מציע לשאול את המשטרה מה היא מציעה לאזרח הערבי דרכי מאבק.